כן, מעולה, תודה רבה. איזה זכות. אז ערב טוב, חברים. וחברות. איזה מתנה גדולה זה להיפגש ככה. באמצע השבוע. שכל אחד ואחת פה זה עולם. ומפגש הזה ביחד זה מתנה גדולה. מה שרציתי לגעת הערב זה נקודה שהיא מאוד מאוד חמקמקה, והיא נמצאת בתוך המסע של החיים, וזה להצליח לגלות מכל הרעשי רקע, מכל הרעשים הלבנים, מה הצעד הנכון הבא שלי. חלק בעצם מהמסע בדרך למצפן של האישיות שלי, זה לגלות מהו, סליחה זה מבלבל אותי קצת, זה לגלות מהו הצעד הנכון הבא, ממש. זה ממש עניין, סוד מאוד מאוד גדול, כיוון שאנחנו מלאים בכל כך הרבה דברים סביבנו, ודברים נפלאים, המון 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 שפע, המון אור. בן אדם מוקף באור, אתה מגיע לקניון, כמה אור. כל דבר יש לך 150 סוגים, זה נקרא אור, מלא אור. ויש אורות בכל מיני גוונים, יש שפע רוחני, יש רצונות, מלא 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 רצונות. אני רוצה, ואני רוצה, ואני רוצה, ואני רוצה, ולרצות זה דבר מדהים. רבי נחמן, הוא מזכיר את זה שלרצות, זה מגלה לך כמה אתה חי. כשאני לא רוצה כלום, אני פשוט לא חי. כשאיבדתי את הטעם, הרצון, זה מגלה לי על היעדר חיים. שלום עליכם. ולכן יש עניין לגלות את הרצונות האלה, אבל הרצונות האלה, השפע הזה, האור שנמצא בעולם, שקיים במציאות, ביקום, בבריאה, הוא כל כך גדול, שהוא יכול פשוט, אני יכול לפגוש אותו, והוא יכול לבלבל אותי לחלוטין. ממש, אני לא מדבר על דברים חיצוניים, אני מדבר על רצונות ותשוקות פנימיות שיש בתוכי. כל כך הרבה דברים שאני רוצה, או אפילו דבר אחד שאני רוצה, אבל אני לא יודע איך להגיע אליו. זה חתיכת עניין. העניין הזה שאני לא יודע איך להגיע לדבר הזה שאני כל כך כוסף אליו כל כך הרבה זמן, לתשוקה שלי, להשתוקקות שלי, זה מסע מאוד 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 עמוק, והוא מבקש ממני, המסע העמוק הזה, לגלות מהו הצעד הנכון הבא. ממש ככה. אני מוצא את עצמי נשחק בין שני הפערים האלה, בעצם בין המקום בתוכי שרוצה ממש, לבין המקום בתוכי שלא יודע איך בכלל. זאת אומרת, אין לי אפילו קצה חוט, אין לי את הצעד הבא. זו נקודה מאוד מאוד מתסכלת, והיא לא רק מתסכלת, היא גם שוחקת אותי מבפנים, לאט לאט, אני מרגיש עייף מהדבר הזה. ואני אומר, איך זה יכול להיות? יש לי סוג של טרוניה כלפי הקדוש ברוך הוא, כלפי הבורא, כלפי המציאות. אני אומר, איך זה יכול להיות? שאני רוצה דברים כל כך מדהימים, ואין לי שמץ שמושג איך אני בעצם מתקרב לדברים האלה. זה ממש סוד גדול. הצעד הנכון הבא הוא בעצם הצעד הכי קטן שאני יכול לעשות. כמה שאני חושב שהוא קטן, הוא צריך להיות יותר קטן. פלא גדול. אחד מהחוויות בעצם שאני לא מצליח למצוא את הצעד הגדול, הצעד הנכון, זה בגלל שאני מחפש צעדים גדולים. אני מחפש צעדים גדולים, ואני הולך לאיבוד בתוך
הצעדים הגדולים האלה. אני מנסה בתוך הצעדים האלה לתפוס, ואני מפספס את כל הסיטואציה. אני מנסה לתפוס יהדות, ואני בא לי להקיא אותה אחרי זה. מנסה לתפוס זוגיות, ובא לי להקיא אותה אחרי זה. בעצם אני מנסה לתפוס חברות, קשרים, כל מיני דברים שאני בעצם מנסה לתפוס אותם, ואני אומר, טוב, זאת לא הדרך. זה הצעד יותר מדי גדול. צעד קטן לאדם, צעד גדול לאנושות. יש לי בעצם איזושהי בקשה לחזור קטן יותר, כמו שחזל בעצם מגלים את הסוד הנפלא, תפסת מרובה, לא תפסת. תפסת מועט, תפסת. זאת אומרת, תחפש את הנקודה הכי מועטת שאתה יכול להיות, עד הנקודה. הנקודה ששייכת ללב, היא מבקשת משהו נורא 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 עדין. אנחנו לא מספיק עדינים עם המערכת שלנו. וכיוון שאני לא מספיק עדין עם המערכת שלי, אז אני מתחיל להתמלא בסטרס, בלחץ, בשחיקה, בלאות, מול הרצונות הגדולים האלה. אני לא מתייחס ברחמנות לגוף שלי, לנפש שלי, לאישיות שלי, ואני כל הזמן חוטא בצעדים גדולים מדי, באמירות גדולות מדי, בתיאוריות גבוהות מדי. זה כל הזמן צעדים גדולים. אני מנסה לתפוס את ההרבה, והוא מכה אותי בפנים. את ההרבה אני לא אמור לתפוס. את ההרבה אני אמור להתרחץ איתו. שלום עליך אחי. כיף שבאת. ההרבה אני אמור לרחוץ בתוך שפע של הרבה. להגיד, איזה מקלחת של רצונות עשיתי עכשיו. איזה כיף. דרך אגב, זה מומלץ. מי שמתקלח, מי שנוהג להתקלח. ככה, בזמן המקלחת, לתת לרצונות לעבור דרכך. בלי לנסות לתפוס אותם, פשוט לשטוף אותך במחשבות טובות, ברצונות טובים. ואם עוברים, ואם יש לך פסולת בתוך האישיות, לתת לה גם כן להישתף עם זה. אני בעצם מחפש את הרצונות הגדולים שלי, אני רוצה קשר מאוד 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 עמוק איתם, אבל אני לא אמור לתפוס אותם. לגבי העניין של לממש אותם, זאת שאלה מאוד מאוד גדולה. אני אשתדל לגעת בזה במהלך הדיבור, כי זה נקודה מאוד מאוד עמוקה, איך אני אמור להתייחס לרצונות שלי, כשבעצם אני רוצה לדעת מהו הצעד הנכון הבא שאני רוצה לעשות. כל עוד אני לא לומד את הטכניקה הזאת, וזה לא ממש טכניקה, זה קיומי, זה מהות של חיים, אז אני מוצא את עצמי פשוט יכול להגיע למצב שאני אדיש. ואז שואלים אותי, תגיד, מה אתה רוצה לעשות? ואז אתה אומר, האמת שכבר לא אכפת לי. כבר אין לי רצון. כשבן אדם אומר לך שאין לו רצון, זה בן אדם בדרך כלל, הרבה פעמים, אולי לא בדרך כלל, שהוא רצה כל כך הרבה זמן שכבר אין לו כוח לרצות יותר. כשזה יוצא ממני, המקום הזה שאני אומר, אני כבר לא רוצה כלום, זה אומר שכבר התעייפתי מהמסע הזה. שכבר יותר מדי זמן שלא הצלחתי לפענח את הסוד הזה של הרצון. ממש ככה. ויש לי בעצם מסע לרפא את האדישות שלי. כי אם הגעתי למקום של אדישות, הגעתי מתוך מקום, אני לא מגיע סתם לאדישות. אם הגעתי לאדישות, הגעתי אליה בגלל שכבר נמאס לי להתרחץ במקלחת הרצונות המעצבנת הזאת. היא רק מעצבנת אותי יותר, היא רק מראה לי את החידלון שלי. החוויה, אחת החוויות הקשות שאני יכול לחוות בעצם כאדם מול השפע שיש בבריאה, עד שאני מצליח לרפא את זה במקומות מסוימים, זה את החידלון. חוויית חידלון, אני חדל, אני בעצם לא יודע מה לעשות. יש בזה נקודה מאוד מאוד עמוקה. בחוויית החידלון. רבי נחמן הוא מדבר על נקודה עמוקה, שיש שפע שיורד מהעולם. זה מבוסס על הזוהר, והשפע הזה הוא מגיע מהכתר העליון, והוא מגיע כל יום, כל יום, כל יום, כל יום. וכשאתה מרגיש, כשאת מרגישה, כשאני מרגיש רצון מאוד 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 גדול, זה כי אני מתחבר לשפע המקורי של הבריאה. זה דבר מדהים. זה דבר מדהים, מדהים, מדהים. אבל אז יש איזה מסע.
כיוון שהשפע הזה, אני לא יודע מתי הוא אמור לרדת במהלך הזמן. עוד עכשיו. זאת אומרת, לפי התחושה שלי זה אמור להגיע עכשיו. ולכן אני מחכה לו עם סטופר לשפע הזה. אני אומר לו, שפע, אני רוצה אותך. אתה מאחר לי ב-20 דקות. אתה מאחר לי ב-15 שנה. מה נסגר איתך? המשיח הוא שפע שמאחר לנו בכמה וכמה אלפי שנים. יש סוד גדול להצליח לגלות את השפע הזה, איך אני מבין אותו במדרגת העכשיו. מה השפע הזה אומר לי היום? זאת אומרת, להצליח לשמוע את השפע הזה, היום אם בקולות ישמעו, להצליח לשמוע את השפע הזה, איך הוא מתבטא היום. אני לא רוצה להתנתק מהשפע הזה, לא רוצה להתנתק מהרצון הזה, לא רוצה להתנתק מהטוב הזה שאני רוצה, אבל מצד שני, אני גם מבין שזה לא בידיים שלי מתי הוא יגיע. מה חוויית החידלון מבקשת ממני? היא מבקשת ממני לחדול. תפסיק, נשמה, תפסיק להילחם בתנועה של הבריאה. כשאני נלחם בתנועה של הבריאה, זה בעצם קורה לי ממציאות שאני עדיין עוד לא נתתי לעצמי תזכורת שהגעתי לבריאה. בן אדם, כשהוא לא מרגיש טוב, אומרים לו, אם זה אישה זה יותר מסתדר, תהי בריאה. אבל אחרי שהיא עוברת לעולם העליון, אז כבר אי אפשר להגיד, תהי בריאה, תהי אצילות. כן. זאת אומרת, יש לנו עניין להיות בריאה. זאת אומרת, להשתלשל בעולם הבריאה. פלא גדול. להיות בריא, להשתלשל בעולם הבריאה, זה ממש עניין רציני ביותר. כשאני מסתלק מהעולם הזה, אז זה כבר עניינים אחרים. זאת אומרת שיש לי פה תנועה לגלות מה הצעד הנכון הבא שלי. דוד המלך, הוא אמר את הפסוק, אני אקריא אותו מהדף, כי אני באופן כרוני מעוות פסוקים, אני מעוות גם שירים, אבל אומר ככה. הודיעני השם קיצי ומידת ימי מהי, אדעה מחדל אני. פלא גדול. אומר לו, הודיעני השם קיצי ומידת ימי מהי. תגלה לי את כל השפע המדהים הזה, איפה הוא מעורר אותי, קיצי. תגלה לי אותו בתוך עולם המידות. תגלה לי את הצעד הבא שלי, ואני אדע מחדל אני. זאת אומרת, אני אהפוך להיות מאדם של חידלון, לדעת לחדול, לריב עם המציאות. נמאס לי לריב עם המציאות. נמאס לי להיות במתח. חוויית המתח היא חוויה פיזית. היא פוגשת אותי בלסתות. היא פוגשת אותי בכתפיים. פוגשת אותי בכל מיני איברים פיזיים ונפשיים כאחד. הסטרס הזה שאני יכול לפגוש, הוא מגיע מזה שלא לגמרי ברור לי מה הצעד הנכון הבא. זאת אומרת, אני רוצה המון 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 דברים, ואני רוצה אותם עכשיו. אני לא מצליח לתרגם את החיבור שלי לרצון הרצונות, למקור, לאור הזה בעצם שנמצא במקום שלו, לבין מה הצעד הנכון הבא שאני מבקש לעשות, שמחכה לי. ברגע שאני מגלה את הצעד הנכון הבא, משהו בתוכי נרפא, נהיה רפוי ומקבל ריפוי. פלא גדול. דוגמה, אני מוצא את עצמי בהרבה מציאויות, זה קורה לי בדרך כלל באיחור של כמה ימים, בדרך כלל זה גם לא מגיע ממני, זה מגיע בדרך כלל מאשתי, שהיא אומרת לי את זה, אני אומר, וואו, איזה קטנות המחשבה נפלה עליי. לא יודע למה אני כל כך עצוב. ואני מנסה לראות איך אני בעצם מסתמך. ואז אשתי אומרת לי, יעקב, אתה לא עצוב, אתה חולה. אוי, את צודקת. כשאתה מצליח לפענח נכון את המידה שלך, את הבחירה הנכונה שלך, אתה מפסיק להילחם במה שאתה לא יכול להילחם. כי כשאני נלחם במה שלא בידיים שלי, זה חוויה נורא, נורא, נורא מתישה. היא מחדדת לי את החידלון שלי, היא מעייפת אותי, והיא גורמת לי להיות לאט, לאט אדיש לרצונות, אדיש לתשוקות.
אני מוצא פתאום פערים שבהם בעבר הייתי יכול להיות רענן, שמח, קם בבוקר עם עיניים פתוחות, כמו של היפנים, כמו של מרקו, עליו השלום. מסתכל בחיוך ואומר, מה עושים היום? איזה כיף, איזה יום הולך להיות? ואז יום אחרי זה, מה עושים היום? מה עושים היום? 10 שנים אחרי זה, מה עושים היום? לאט לאט נהיה איזה לאות כלפי החיים, נהיה עייפות, קופצת זקנה, פתאום שאומרת, תקשיב, אתה כבר תקופה, עושה אותם דברים. הצעד הנכון הבא הוא מגלה לי איך הרצונות האלה למתיקות, להרפתקה, לתשוקה, הם יכולים להיות קיימים בצעד הנכון הבא. אבל אני חייב, כדי להצליח לגעת בצעד הנכון הבא, להקטין את הצעדים שלי, ללמוד לאהוב צעדים קטנים, בלי מאמץ ובלי מתח. המתח הוא מאוד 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 מעייף ומתיש את המערכת. יש סיפור מופלא שמובא בגמרא במדרש על רבן יוחנן בן זכאי, שהיה בזמן, הוא ראה את החורבן של בית המקדש. זה סיפור שאני אוהב לספר אותו פעם בכמה זמן. והוא הולך ככה, עכשיו עם הסוס שלו, והוא רואה שם איזה נערה מגששת בתוך הגללים של הסוסים, אוספת מתוך הגללים של הבהמות והסוסים חתיכות של חיטה שהסוס והבעל חיים לא ייקל. זאת אומרת, המצב שלה על הפנים. לוקחת פסולת רצינית של סוס ומתחילה לגעת בה, לפתוח אותה ולמצוא שם איזה חתיכה של חיטה, מתייחסת אליו כאילו זה יעלום, מתחילה להבריש אותו, לנקות אותו ושמה את זה בצד. הוא מגיע, אז היא מבקשת ממנו צדקה, הוא מסתכל בפנים שלו, אומר לה, רגע, אני חיתנתי אותך לפני כמה שנים, את הבת של אחד מהאנשים הכי עשירים בירושלים, נקדימון בן גוריון. והוא כואב את הפער שהיא הגיעה אליו, את המקום שהיא הגיעה אליו, והוא קורא עליה את הפסוק, אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון. עקבי הצון, הכוונה, הוא מתרגם את זה, הצועה של הצון. הוא אומר, אם את לא יודעת כמה את יפה, כשאת יפה, את מגלה את זה מתוך החיפוש בעצם של הצד. אם את לא מצליחה לגלות את זה בעצם ביום יום, במרחב הזה שירושלים הייתה בנויה, את מגלה את זה בעצם מתוך הנקודות הקטנות האלה, הצעדים הקטנים. מובא בשם חסידי רבי נחמן, תמידי רבי נחמן, שזאת יצאה עמוקה של חיפוש. זה לא איזה מין סרט איום כזה שאומר, אם אתה לא תדע ככה, יצא לך ככה. זה לא, זה יצאה של חיפוש שאומרת, אם אני פשוט לא מוצא, אני לא מוצא את עצמי מול הרצונות הגדולים, תחפש את הדברים הכי קטנים שיש. זאת אומרת, יש לי מסע ללמוד, ליקר את הצעדים הכי קטנים שלי ולהכר אותה מאוד מאוד מאוד, כמו שהאישה המדהימה הזאת למדה להכר, והיא באה מבית של איש מאוד מאוד עשיר, למדה להכר פתיתים של חיטה. זה נקודת עומק נורא גדולה, כי בהמון צעדים בחיים שלי אני אומר, מה הצעד הקטן הזה יכול לעשות לי בחיים? הצעד הנכון הבא הוא לעולם צעד שהוא כביכול קטן בחוויה שלי, לכן אני לא מצליח למצוא אותו. קשה לי למצוא את המצפן שלי, כי אני מזלזל בצעדים קטנים. לכן תפסת מועט, תפסת. אם אתה לומד את המעט של הנקודה הזאת, ללמוד איך אני מוצא בה נקודות של חופש, נקודות של חירות, אני אוכל להשתחרר גם מבתי סוהר מאוד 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 מאובטחים, כמו עבודה שהתרגלתי אליה, שלא עשה לי טוב. אבל אני צריך לתרגל את זה בצעדים קטנים. העצה שרבי נחמן מביא, כשהשפע יורד מהשמיים, מי שיודע לקבל את השפע הזה, הוא הנביא. בן אדם שהוא בבחינת נביא. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו, שלום עליכם, איזה זכות, זה משמור אותך. בן אדם שהוא בבחינת נביא, יש פה מקום מקדימה. בן אדם שהוא בבחינת נביא, כל אחד ואחת מאיתנו, יש לו את היכולת לדעת, לגלות איך אני מוריד את השפע,
איך אני בעצם כלי לקבל את השפע, לדעת איך אני מקבל אותו בנקודה הזאת. כדי להצליח לקבל אותו בנקודה הזאת, אני לא יכול לשמוע מה הנקודה הזאת מבקשת ממני, עד שאני לא מנקה את החרדות שלי. יש בי המון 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 חרדות, והחרדות האלה אומרות לי כל מיני הוראות נורא נורא מוזרות. הם לא נותנות לי לשמוע את מה שקורה בעולם ולהצליח להוריד אותו. חרדה, יש המון חרדות. החרדות האלה בעצם שואלות אותך, תגיד, אבל מה יהיה אם אתה תמיד תהיה ככה? זאת אומרת, זה מילא להיות בן אדם בלי קורקינט, זה בסדר. אבל תחשוב על עצמך אם תגיע לגיל 50 או 60 בלי קורקינט. איך אתה רואה את עצמך אז? פתאום אתה ניבל, אתה נחרד, אתה אומר, אני לא יכול, אני אקנה פשוט איזה קורקינט באיביי, אני לא יודע מה אני אעשה. אני אעשה איזה משהו בעצם לא מיישוב הדעת, לא מתוך הלב שלי, אני אעשה את זה מתוך איזושהי חרדה, ואני אעשה איזה צעד מאוד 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 נואש. אני מתייאש. כדי להצליח לגעת בשפע היורד, כמו בבחינת הנביאים, אני חייב ללמוד את מידת הביטחון שלי מול החיים, להחזיר אותה, כי היא התקלקלה. זאת אומרת, ציפיתי מהחיים ציפייה לא נכונה, הרגשתי את הרצון וחשבתי שהוא הולך לקרות לי עכשיו, ואז התאכזבתי מהחיים, ומאז שהתאכזבתי מהחיים כבר אין לי ביטחון בהם. כדי להחזיר לעצמי את הביטחון בחיים, אני חייב לאט לאט לנקות את החרדה שעוטפת אותי בכל מיני מקומות. ככל שאני מנקה את החרדה, אז אני מצליח לשמוע מה הנקודה השייכת לליבי בעת הזאת, מה הנקודה כרגע שיורדת משמיים אליי, מה העניין שלי. פלא גדול. קין והבל היו בני אדם, באופן כמנה, כפשוטו, כמשמעו, היו בני אדם, והיה בהם שתי גישות שונות לחיים. הקדוש ברוך הוא אמר לאדם, תקשיב, האדמה הולכת להיות מקוללת. כל אחד ניגש לסיטואציה בצורה אחרת. אז הבל אומר, אוקיי, אז אני אעסוק במשהו אחר. קין אומר, אני הולך לעבוד באדמה. פלא גדול. קין עובד באדמה, הבל עובד כרועה צאן. שניהם מקריבים קורבנות, הקדוש ברוך הוא שומע למנחה של הבל. קין מתעצבן. הוא אומר, רגע, אני מתאמץ פי אלף יותר ממך, ואלוהים מקשיב לך, מה הסרט פה? אני גם עובד יותר, אני גם מתאמץ יותר, וגם אני מקבל פחות, ואתה כולך מגיע שעתיים אחריי, עם הפיוק שלך, עם הנס קפה של הבוקר, מעביל של הבל כזה, ואיזה קורבן קטן, והקדוש ברוך הוא שומע על התפילה שלך. איך זה יכול להיות? הבל מלמד אותנו איך לפעול את האינטראקציה הזאת ביני לבין הבורא, איך להקריב קורבן. התנועה הזאת בעצם שאני מחליט להפסיק להילחם במציאות, היא התנועה שבה אני יכול לשמוע מה המציאות מבקשת ממני. הקדוש ברוך הוא קילל את האדמה, הרצון לרפא אותה הוא רצון נורא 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 מדהים, אבל יש עניין של טיימינג, של זמן. יש לי עניין ללמוד לכבד את זה שהאדמה כרגע מקוללת. זה שכרגע באדמה אין לי ברכה. אני רואה סיטואציה שאני מנסה ואני רואה שהיא לא הולכת. יש לי שתי אפשרויות. להיות קשוב למציאות ולהגיד, זה מניעות. אני הולך להילחם בזה. זה מניעות. תקשיב, נשמה, לא הולך לך. זה מניעות. זה מאוד מאוד דק, כי לפעמים זה באמת מניעות. אבל מה שאני מנסה לגעת, לא שומע מכילה. זאת שאלה. אני מדבר ככה, אוטוסטרדה, אז מכילה זה, ואחרי השיעור באמת מי שירצה עוד גם להוסיף שאלות, אז בשמחה רבה. אבל בעצם הנקודה פה, בגלל שלא שומעים כל כך, אבל השאלה שלך מאוד מאוד חשובה. אז איך מזהים בין מתי זה מניעות לבין מתי זה... אז האמת, אני לא יודע. אבל מה שכן אני יכול להגיד,
אני יכול, זה גם לא כל כך, האמת שזה לא כל כך רלוונטי, זה האמת. מה שרלוונטי זה איך אני ניגש לדברים. זה לא רלוונטי מה אני אבחר. הנקודה הרלוונטית בחיים זה איך אני בוחר. וזה מאוד, זה כלל מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, אני שם את הדגש על מה אני אבחר, מתוך פאניקה מטורפת, ואם אני רגע אחד אומר, זה לא רלוונטי מה אני אבחר, איזה כיף זה לשמוע את זה. הנקודה היא איך אני בוחר. האם אני בוחר מתוך מקום קשוב או מתוך מקום לא קשוב? האם אני בוחר מתוך מקום מיואש או מתוך מקום של אמונה? המאה השילוח מביא כלל מאוד מאוד עמוק, הוא אומר, צינור של מוות לא יכול להביא חיים. לא קורה. זה כלל מאוד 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 עמוק. זאת אומרת שאם אתה בוחר גברת, אם את בוחרת גבר, מתוך מקום, רציתי שזה יהיה שווה בזה. גברית בני היה אומר, היה אומר, הוא היה אומר, אם אתה בוחר בן זוג בקיצור, בתוך מקום מיואש, אז סביר להניח שזה הולך להיות זוגיות מדהימה, נפלאה, מאוד מאוד מפרה. אני אומר על דרך צחוק, ככה. זה לא, כי צינור מת לא יכול להביא חיים. כשאני מגיע מתוך מקום מיואש, יהודה יורד תמנעת, והוא מתוך והירידה שלו, עוד לפני הירידה, הוא, זה כבר תוצאה, אבל יהודה, עוד לפני שהוא ירד, אחרי המכירה של יוסף, סליחה, הוא הביא, הוא התחתן, הוא הביא שני ילדים, ושני מתו. המאה השילוח אומר שני מתו בגלל שהוא הביא אותה ממקום לא נכון, הוא הביא אותה מתוך הרדה. זה לא נכון לפעול אף פעם מתוך הרדה, זה לא הדרך הנכונה לפעול בה, זה לא משנה מה תהיה הבחירה. זה לא נכון לפעול מתוך המקום החרד. איך אני? ולכן, אם זה מניעה או אם זה לא מניעה, אני אוכל לקבל את התשובה הזאת אם אני אפעל לא מתוך מקום חרד, אלא מתוך מקום קשוב, מתוך הקשבה פנימית עמוקה. מה אתה רוצה? אבל כדי להגיע להקשבה פנימית עמוקה, אני חייב לרפא את החרדה שלי. איך אני מרפא את החרדה? זה ממש קשוח להגיד איך אני מרפא חרדות. אבל יש איזה נקודה אחת שיכולה ממש לעזור ויכולה ממש להרוס את הכל. אז כל אחד שיקשיב לזה מתי זה נכון לו. אני קיבלתי את הנקודה הזאת פעם, הייתי גר במושב ואני יש לי הרבה פחדים. ואני זוכר שאמרתי לאחד השכנים, תקשיב, אני ממש מפחד מהכלבים שלך, הם מה זה לא סימפטיים. הייתי הולך שם ברחוב, הם עושים אליי כאלה של אני הולך לאכול אותך. אני רואה שאתה יהודי ואני הולך לאכול אותך. זה החזיר אותי מיד לגלגולים קודמים של משהו כזה, גלותי כזה. לקח לי זמן עד שזכיתי לרפא את הקשר שלי עם כלבים. ליבה הנחמדה עזרה לי מאוד, מי שמכיר אותה. ליבה זאת הכלבה שלנו, הנחמדת. אבל כשאמרתי לו את זה, זה היה שכן מאוד סימפטי. אמרתי לו, אני מפחד שהם ינשכו אותי. הסתכל עליי, אמר לי, שינשכו אותך. אמרתי, איזה מורה. ברגע שאני מתחיל לדמיין את החרדה שהיא קוראת לי, היא מפסיקה להחריד אותי. ברגע שאני, זה נכון לגבי חלק מהדברים, דרך אגב, מה שאני אומר. מה? היא יכולה להירפא. אם אני אומר, מה יקרה אם זה יקרה הדבר הזה? למשל, ככה היו הרבה הרבה צדיקים היו ממליצים על הדבר הזה. היו הרבה צדיקים, וגם בזוהר הוא ממליץ על הדבר הזה, לתרגל פעם בכמה זמן מציאות שאתה מדמיין שאתה מת. כי הפחד של המוות גורם לי להימנע מהמון המון המון חיים. אם אני מתרגל את החוויה הזאת, אני לאט לאט יכול להיות יותר חי. כמאמר השיר הקדוש, לא מפחד מהמוות, מפחיד יותר לא לחיות. מי שזכה לשמוע, שיר נפלא מאוד. אבל גם, נכון, גם לא לחיות, אם זה החרדה שלי, אז אני אצטרך להבין שיש סיכוי שאני לא אחיה. אני אתן דוגמה. ואדם אומר, אני לא מצליח למצוא את המימוש שלי. אני לא מוצא את המימוש שלי. מהו המימוש שלי?
מה הוא המימוש שלי? מה שלומך? מה המימוש שלי? איך הילדים? מה המימוש שלי? נשכב על המיטה, מסתכל על התקרה, מה המימוש שלי? מימוש, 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 אתה מרגיש טוב? לא, אני מחפש את המימוש שלי. אני כבר 8-9 ימים לא ישן. הרגע שאני יכול להתחיל למצוא את המימוש שלי, זה הרגע שאני אומר, יש סיכוי שאני לא אמצא את המימוש שלי. אני אומר, וואו, אני אגיע לגיל 70 ואני לא אמצא את המימוש שלי. אני אהיה בן אדם שלא מצא את המימוש שלו. אז מה, אז אין לי תקנה לחיות כבן אדם? אני אהיה בן אדם בלי מימוש, לחלוטין. זאת אומרת, אני אעשה דברים לא ממומשים לחלוטין. זאת לא תהיה השמחה שלי מדברים ממומשים. זאת אומרת, הרגע שאני מצליח לשחרר את המחשבה המחרידה הזאת, זה רגע שאני יכול להתחיל עכשיו להיות אדם חי, לגלות מה הצעד הבא שלי, הנכון. זה שאני מצליח לתרגל את המחשבה, איך אני חי בלי הדבר הזה, זה לא בגלל שאני לא רוצה את הדבר הזה, אני רוצה אותו מאוד. אבל אני מבין שיש פה סוד גדול שהדבר הזה הוא בעצם תעתוע מהיכולת שלי להגיע אליו. מה שקורה זה בדיוק הפוך, החרדה היא מנציחה את עצמה. את אשר יגור אותי בא לי. אני כל הזמן חושב על זה שאני לא אמצא את המימוש שלי, ומה שקורה זה שאני באמת יום יום מוצא, שאני לא מוצא את המימוש שלי. ולכן יש פה איזה עניין גדול להצליח לגלות. אוי, נתפס לי הרגל, רגע. נראה לי שאני נצטרך באיזשהו שלב למצוא איזה פתרון אחר לישיבה שלי. הנה, ככה זה בסדר. קצת נעברר אותה. אני בעצם מצליח לגלות שהמימוש הזה הוא לא מאפשר לי לממש את עצמי עכשיו. עזוב אותך עכשיו בטייטלים גדולים של איך אתה הולך לממש את עצמך. אתה הולך להיות איזה משהו. כן, לא, תודה רבה, תודה רבה. שמשמור אותך. תודה. לא, זה קומפלקס מורכב של קבלים. אני פה ממולכד בכל מיני כבלים. הרגע שאני מצליח להבין, וזהו, זה עבר, תודה רבה. הרגע שאני מצליח להבין שהמחשבה הזאת שאני לא יכול לחיות בלי זה, אני יכול לחיות בלי זה, היא מאפשרת לי לחיות בלי זה, כי בעצם אני כרגע חי בלי זה. כרגע אני בחוויה לא ממומשת. זאת אומרת, כרגע ספציפית אני חייב להודות שאני בחוויה ממש ממומשת. אבל אני אומר כמשל, ברגעים אחרים, אני בחוויה שאני מוצא את עצמי, אני אספר לכם על עצמי, שמי יעקב, ואני גיליתי לפני כמה זמן שאני מאוד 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 אוהב לנוח. זה דבר נפלא. מנוחה זה דבר, באמת, דבר נפלא. וגם גיליתי שכל פעם שאני מנסה להתנגד לזה, אני לא מצליח להיות יעקב. אז העדפתי לנוח ולשחרר את כל האמביציות הלא תואמות את האישיות שלי ואת הקצב שלי ואת המפגש שלי, כדי להיות אני. המקומות האלה הם מאפשרים לי בעצם להגיע אל עצמי עם הרצונות בצורה לאט לאט יותר דרגתית, פחות אלימה, וגם לא קשור לאלימה, גם אני בעצם לא אצליח להגיע לרצונות הגדולים אם אני לא אמצא את הצעד הנכון הבא. הצעד הנכון הבא חייב לפגוש אותי ללא חרדה. ללא חרדה. אני פוגש את החרדה ואני אומר, אז מה אם הוא נשך? אז הוא נשך אותי. אוקיי, בוא נדמיין רגע שהוא נושך אותי. איי, טוב, זה כאב. אבל בסדר, זה כאב, אבל הכאב הוא עם התחלה וסוף. הוא לא אינסופי. החרדה שלי, לעומת זאת, היא אינסופית. פלא גדול. לאט לאט אני מקטין שטחים של חרדה, ואני מגדיל שטחים של ביטחון. מה זה ביטחון? ביטחון זה מה קורה איתי עכשיו. בזאת אני בוטח. דוד המלך אומר, בזאת אני בוטח, בזוהר אומר, זאת היא השכינה, המלכות, הקרקע שלך. תלמד לסמוך על החיים שלך היום. לא על החיים שלך איך שאתה רוצה שהם יהיו עוד 20 שנה, אלא תלמד לאהוב אותם היום. ככל שאני מקטין שטחי חרדה, אני מגדיל שטחי ביטחון,
ומהשטחי ביטחון האלה לאט לאט אני מתקדם בצעדים ממש קטנים אל כיוון הרצונות שלי. המכתב מאליהו, רבי אליהו דסלר, הוא מביא סוד גדול, הוא אומר שכשבן אדם מתחיל להיות קשוב ללב שלו, התנועות שלו נהיות יותר ויותר קטנות, פלא גדול. בן אדם לומד תורה בלי לב, הוא ילמד הרבה יותר תורה. ברגע שהוא מתחיל להכניס את הסיפור של הלב, זה יהיה הרבה יותר איטי. אני רוצה להכניס את האמביציות של החיים, לממש אותם, אם אני אעשה את זה בלי האישיות שלי, זה יהיה הרבה יותר קל. אני יכול לעשות המון דברים אם אני משאיר את האישיות שלי בצד. אבל בעצם במסע שלנו אנחנו בחרנו ללכת עם האישיות שלנו. זה חלק מהמורכבות של המסע הזה. וזה חלק בלתי נפרד מהיופי של המסע הזה. ההבנה שלי שלכל עת וזמן תחת השמיים. זאת אומרת, לכל תנועה, לכל נקודה יש את הזמן שלה. זאת אומרת שכרגע, איך אני יודע מה הזמן שאמור לקרות? אני מסתכל על החיים שלי ואני אומר, זה מה שאמור לקרות כרגע. זאת אומרת, לי יש את המחשבה שאני אמור להיות במקום מסוים. זה מה שנקרא תסביך שכולנו לוקים בו, תסביך קרובי. מי שזכה לראות, אני פה ואני רוצה להיות שם. כן, אני פה ואני רוצה להיות שם. זאת אומרת, אני לא מצליח להיות במקום שאני מונח בו. אני רואה, כשאני מסיר את החרדה, אני מאפשר לראות מה הנקודה כרגע בזמן הזה, ומה הנקודה הזאת אני יכול לגלות מה הצעד הנכון הבא, שהוא לא אלים, צעד שהוא כמו הצעד שהבל מלמד אותי. נוח הוא כבר מתקן את האדמה, נוח הוא צאצא של הבן השלישי, שט, מיזוג של הבל וקין. נוח הוא מיזוג של הבל וקין, כי שט הוא בעצם תחת הבל, שט הוא כמו גלגול של הבל, ונוח התחתן עם נעמה, שהייתה צאצאית של קין. זאת אומרת שהחיבור של נוח ונעמה הוא חיבור שיכול בעצם לגעת בצד הנכון הבא. קין מלמד אותי את הרצון הגדול, אני ממש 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 רוצה, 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 והבל אומר לי, אני משחרר, אני משחרר, אני משחרר. ונוח ונעמה מלמדים אותי, אני יודע מה הצעד הנכון הבא שלי. אני לומד להקשיב. ככל שאני מסכים להיות נוכח בזמן הזה, אני אוכל להיות נוכח גם בזמן הבא. אבל ככל שאני לא מצליח להיות בנוכחות בזמן הזה, אז אני לא מצליח להיות בנוכחות בזמן הבא. זאת אומרת, המחשבה שלי היא פועלת כלפי התנועה של העתיד, והיא לא מאפשרת לי להיות כרגע בעונג, בסיפוק, בריפוי ממה שקורה בהווה. זה לא אומר שאני לא מבקש לצמוח, לגדול, להיות. אני מבקש לעשות את זה נכון, שזה לא ישבור אותי, בלי לחץ, בלי סטרס, בלי מתח. המתח הזה הוא משפיע על הגוף, משפיע על הנפש, הוא לא באמת מקדם אותי לשום מקום. ברגע שאני מסכים להיות בכאן ועכשיו ומה שקורה בכאן ועכשיו, אז אני גם אוכל לקבל את הטוב הזה. ברגע שהסכימה לקבל את זה, שהאוכל שלה נמצא בתוך גללים של בהמה, היא יכלה לחזור להיות יפה. זה הפלא. ברגע שיכולה למצוא את ההזנה שלה מדבר שהוא, שנורא קל לה לזלזל בזה, במעמד שהגיע ממנו, בסטנדרטים שהגיע ממנו, היא יכלה להיות, לחזור להיות יפה. ללמוד בחזרה איך להיות יפה. אם לא תדעי לך יפה בנשים, אם לא תדעי כמה את יפה, את תצטרכי לעבור מסע של בירורים הכי קטנים. זה המסע של כאן, של כולנו, ללמוד כמה אנחנו יפים. ממש. אנחנו שכחנו כמה אנחנו יפים. אם אתה נזכר כמה אתה יפה, אז זה הרגע שזה הכלי הכי גדול לקבל בו את האוצרות שלך. אבל שכחנו כמה אנחנו טובים, כמה אנחנו יקרים. ואז הבקשה המתבקשת היא בעצם לחזור ולאסוף נקודות קטנות, צעדים קטנים. אז יש לי בבקשה
לפעול מול המקום הזה, עם עוד לפעול את הפעולה של הנביא, שהנביא הוא בעצם מתחבר לרצונות שלו, להתחבר לרצון, להסכים לשטוף אותו, אבל לא לתפוס אותו, להבין שהרצון הזה, הוא לא בא להיות אלים כלפיי, הוא לא בא להיות עם אשמה והאשמה כלפיי, הוא לא בא להגיד לי נו נו נו, כי החברה היא כן באה להגיד לי נו נו נו, החברה יודעת לעשות את זה, התרבות שלנו יודעת לעשות לנו הרבה נו נו נו, הרבה לא בסדר בתוך רצונות, למה אתה לא מה שאתה רוצה, זה לא בסדר, אני חייב לרפא את המקום הזה, כדי להצליח לרצות מחדש. כשאני חי את החרדה שלי, את הפחד שלי, אני בעצם מוצא את עצמי מנציח את הזמן. אני בעצמי מנציח את מה שאני מפחד ממנו, בזה שאני מזין את זה כל הזמן, ורק רואה ומאשש מול המציאות, כמה זה רחוק ממני. הנקודה שלי היא לגלות עכשיו, מה הבורא נותן לי עכשיו, כמו אבל. האדמה כרגע זה לא מקום שאני יכול לעבוד דרכו, אז אני יכול לעבוד בצון. המציאות הזאת היא כרגע חסומה לי וסגורה לי, אני יכול ללמוד מציאות אחרת, וכשהגיע הזמן הנכון, העיתוי הנכון, אני גם אלמד לבנות מחרשה. אני אלמד לבנות, ללמוד איך אני בעצם גם אגש לזה, כי אני רוצה את זה, אבל זה עוד לא הזמן. היכולת שלי להגיד, זה עוד לא הזמן, זה יכולת של ריפוי מאוד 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 גדולה. אני רוצה משהו, אבל זה עוד לא הזמן. המעפילים, כשבני ישראל לא קיבלו את הגזר דין שהם לא נכנסים לארץ, היו חבורה של מעפילים, לא המעפילים שהיו בעצם בתחילת משהו שלא הקשבתי בשיעורי היסטוריה. אני מדבר על המעפילים שבזמן התורה, שהם בעצם הפילו אל ההר, הפילו, חז"ל מפרשים לשון קושי, זאת אומרת חוסר קשב. כן, חוסר קשב. אני רוצה עכשיו להיכנס, אבל אני לא מצליח להיות קשוב לסיטואציה. משה רבנו אמר, אלוהים לא איתכם בסיטואציה. אבל הוא איתך בהמון דברים אחרים. תראה איפה הוא כן איתך. אני מנסה להחזיר את חיבור, את החיבור שלי לבורא. את החיבור שלי למציאות הזאת. כדי להצליח להפסיק להנציח את הזמן, אז אני חייב ללמוד לעבוד עם משני תודעה. פלא גדול. מה הכוונה? בזוהר הוא מדבר על הנקודה הזאת, איך לעבוד נכון עם משנה תודעה. התורה היא נקראת משנה תודעה, היא נקראת סם. עכשיו זה סם של אני יכול להשתמש בו נכון ואני יכול להשתמש בו לא נכון. יש המון דרכים לשנות תודעה, יש דרכים לא חוקיות גם לשנות תודעה. אני לא מדבר על הדרכים האלה דווקא. יש גם כן לא דווקא. אני לא נכנס לפינה הזאת, כן. לא לכאן ולא לכאן. נכנסתי כבר, אוקיי, אני יוצא בריברס. אוקיי. יש כל מיני משני תודעה אחרים, כמו לעשות דברים נורא נורא מסוכנים. אני פורץ את הגבולות של הגוף שלי. אני עשיתי את זה פעם אחת עם הבן שלי באילת, היינו בחופשה והוא איכשהו יצא שאני נכנסתי לאיזה מין כדור לא אחראי שמשהו נוראי, אני ישבתי לידו, ממש לא תכננתי שזה יקרה, והוא החזיק לי את היד ואני רק שומע אותו אומר אבא אתה בסדר, ואני צועח ככה בצרחות נוראיות, מסכן, איזה טראומה נראה לי עשיתי לו, ואומר לי אבא אני איתך. פשוט תנשום, אני אומר שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, זה לא נראה לי בטוח הדבר הזה. אני אומר, זה טעות. ברוך השם, טוב שיש אבא בעולם. תמיד אני אומר שאני מצליח לחזק ככה לילדים שלי את הקשר עם הבורא. אז ככה כשהיינו בתוך הסיטואציה הזאת, זה שינה בי משהו. אני לא הצעתי משם אדם אחר. אני לא ממליץ בכלל, ממש לא ממליץ. אני בתור בן אדם של בן אדם שמנסה יותר לשנות את התודעה שלו ברובד התודעה ולא על ידי, כן, וגם לא על ידי תנועות חוץ גופיות למיניהם כמו הכדור הזה, אני חושב שאפשר לעשות
אפשר לעשות את השינוי תודעה בכל מיני צורות. אני מנסה אותו בצורה פשוט של שינוי תודעה. זאת אומרת, פשוט להסתכל אחרת על החיים. והתורה היא מאוד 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 שמה, מאוד מאפשרת את הדבר הזה. בזוהר הוא מדבר על שורש השינוי תודעה. הוא אומר, אם אתה לומד לשנות את התודעה שלך, זה יכול או לרפא אותך, או להפוך אותך ליותר גרוע. פלא גדול. ממש ככה. זה נקרא סמך ומם, סם. ככה הוא קורא לזה בזוהר. האותיות סמך ומם היו עומדות בנס על הלוחות, ככה כתוב, ככה חזל אומרים. סמך היא בצורה של עיגול, והמם היא בצורה של ריבוע. אומר בזוהר, כשאתה מצליח לחבר עיגול וריבוע, זה התורה, משנה תודעה, פלא גדול. העיגול אומר לך, אחי, קבל את המציאות כמו שהוא. והריבוע אומר לך, תמשיך, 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 תצא מהעיגולים, תפרוץ אותם. ולפעמים הפוך, הריבוע הוא פתאום מרבה אותך באיזושהי מסגרת, והעיגול מלמד אותך לעגל את הפינות. היכולת של לחבר עיגול וריבוע היא יכולת שנקראת סם. זכה נעשתה לו סם חיים, לא זכתה נעשה לו סם של מוות, חס ושלום. כשהיא נעשית לי סם חיים היא נקראת, ככה בזוהר הוא קורא לה, אפר סמון. זה סם שמביא לפריון. הפריון וסם, פלא גדול. זאת אומרת, זה שינוי תודעה שהוא מפרה אותי. אני מסתכל על הדברים אחרת ואני רואה שזה מגדיל אותי, מקדם אותי. אני מחפש את הצעד הנכון הבא ואני רוצה לראות אם אני מופרה, אם אני בעצם, איך אני יכול לזהות שהצעד הנכון הבא הוא קורה. אני מזהה הפריה. אני מזהה שדברים לאט לאט מפרים אותי. במעט מפרים אותי. זאת אומרת, אני מזהה שאין לי את המבט, אני מכיר כבר את הסיטואציה הזאת מול החיים. זאת אומרת, אני הרבה פעמים פוגש מול החיים מקום כזה שאומר, אני כבר מכיר את זה. המקום הזה אומר שאני לא מספיק משתמש במשנה התודעה שלי. אבל יכול להיות מציאות שנקראת סם אל, שזה אחד מהשמות של סמך מם, מה שנקרא, הוא נקרא ככה, סם ואל. אל, פירוש המילה אל בעברית זה קשה. סם שהופך אותי לנוקשה. משנה תודעה שהופך אותי לנוקשה. הניסיון שלי בעצם, מתי אני הופך לנוקשה? כשהעיגול הוא בעצם הופך אותי, מגיע ממקום שהתייאשתי מהחיים. אני לא באמת מקבל את המציאות, אני התייאשתי ממנה, וזה נראה לי כמו עיגול. והריבוע בעצם הוא פורץ, ואני מתקדם בהתקדמות שהיא נורא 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 אלימה ואגרסיבית, ועל הדרך אני דרכתי על כמה עשרות אנשים ואני בתוכם. זה נקרא סם שהוא אל, ככה הוא קורא לו בזוהר. סם שהוא מביא אותי לנוקשות, לריחוק מעצמי. אני כביכול לומד לעבוד עם התודעה שלי, אבל היא לא עושה לי טוב, כיוון שהיא הופכת אותי לנוקשה יותר. אני צריך לראות האם הצעד הנכון הבא הופך אותי למופרה יותר מול המציאות, יותר באינטראקציה, או ליותר בניתוק מול המציאות. פלא גדול. העניין שלי זה לזהות את הצעדים האלה, מתוך בקשה לזכות למה שנקרא בהגמרה שמן הפרסמון. זה כנראה לא הפרסמון שאנחנו, העונה שלו ממש עוד מעט מתחילה, אלא זה שמן הפרסמון, לך תדע מה זה, אבל זה רומז למציאות שהתודעה שלי היא מביאה לפריון. היא מפרת עצמה. אני גדל לאט, אבל אני גדל. אני לא צריך בשביל לגדול. אני לא צריך בעצם שלום עליכם. אני לא צריך בשביל לגדול, לקבל את האישור של האיש הזה, או של האיש הזה, או של האיש הזה. אני צריך לראות בעיני עצמי שאני גדל. אני רוצה לראות שאני גדל לפי הסטנדרטים שאני הנחתי לי. אני רוצה לראות שאני מופרה, שדברים באמת משתנים במהלך החיים שלי. אני מוריד את הקצב, אבל אני יודע שהציפיות שלי מדהימות, אני שמח מהציפיות האלה. הציפיות גורמות לאכזבה כשלא תפסתי אותם נכון. הרצונות והתשוקות גורמות לאכזבה כשאני לא תופס אותם נכון. אם אני לומד לתפוס אותם נכון, אני לומד מה הצעד הנכון הבא שקשור אליי. המקום הזה חסום, אז אני לא מתעסק בו יותר מדי. אני עוסק בו, אבל במידה הראויה לו. זאת אומרת, לא יכול להיות שהצעד, שמה שאני רוצה וסגור ממני, הוא ימנע ממני את האור של מה שקורה בכאן ועכשיו. בכאן ועכשיו. ובשביל זה, אני זקוק לאמונה אמיתית
שיכולה לפתוח אותי מעצמי, להיות משנה תודעה, זאת אומרת להיפתח בעצמי מעצמי, האם אני באמת, באמת מאמין? האמונה שלי היא לא מתבטאת בהתאבדויות, במציאות שאני בעצם עושה פעולות שמופקרות לנפש שלי, לגוף שלי. האמונה שלי מתבטאת בזה שאני צועד לכיוון השמחה, לכיוון הסיפוק, אבל מהמקום היום, לכיוון ההשלמה, מהמקום היום, אני מגלה מהו הצעד הבא, הנכון, פלא גדול. אספר לכם מעשה שסיפר אותו, סיפרה לי אותו אשתי, כמובן. על רבי שלמה הגדול, רבי שלמה מקרלין. רבי שלמה מקרלין, היה איזה צדיק אחד, שהוא לא רבי שלמה מקרלין, שהגיע אליו איזה איש אחד ואמר לו, שמע רבי, החיים שלי דפוקים. אומר לו, צר לי לשמוע. אומר לו, כן, ומספר לו כל המחשבות האובדניות שיש לו, וכל הכאב שיש לו, וכל המלנכוליה שעוטפת אותו בכל יום ויום, ואומר לו, תשמע, זה כבר שנים רודף אותי, אני כבר לא יכול עם הדבר הזה, כבר שנים, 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 שאני בתוך מעגלים סגורים, אני לא יודע איך יוצאים מתוך המעגלים האלה. אמר לו הצדיק, אין לי איך לעזור לך. אומר לו, הנה, רק יישת אותי עוד יותר. אמר לו, סליחה, אבל תלך לך אל רבי שלמה מקרלין. פלא גדול. רבי שלמה מקרלין, הוא יגלה לך מה אתה צריך לעשות. הגיע לרבי שלמה מקרלין. רבי שלמה מקרלין היה אז, זה היה חג חנוכה. והוא מדליק את הנרות. הוא בדיוק נמצא באחרי הדלקת הנרות, אבל מברך כל מיני ברכות. והוא חושב שהוא לא רואה אותו. כמו שהוא מרגיש שאף אחד אחר לא רואה אותו. אז הוא פשוט עומד שמה. ורבי שלמה מקרלין מתפלל, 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 מתפלל. והוא עומד, ועומד, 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 ולמעשה הוא די חושב עצמו כל מיני מחשבות כאלה, כמו מחשבות כאלה שהן לא קשורות לכלום, כמו על המלנכוליה שלו, ועל הצער שיש לו בעולם. ואז איזה עולם מוזר זה. כל המחשבות האלה, כשהוא נמצא עם הגב לאיזה צדיק שמתפלל, הוא מתפלל ואומר עוד פרק תהילים ועוד פרק, והוא חושב עצמו, יא, איזה עולם מוזר, קשה להיות בן אדם. לפעמים ממש קשה להיות בן אדם. איך יוצאים מזה? מה יהיה איתי? וככה הוא שוקע בתוך המחשבות האלה, עד שפתאום רבי שלמה מקרלין מגיע לאיזה פסוק שמוזכר בו גאולה. הוא נעצר בפסוק הזה שנזכרת בו גאולה, והוא מסתובב לאיש כולו באורות, נותן לו איזו תפיחה על הכתף, אומר לו, תגיד, אתה מאמין? הוא מתנער ואומר לו, במה? אתה מאמין שאתה יכול לחיות בלי זה? מסתכל, אמר לו, כן. אמר לו, יופי, להתראות. פלא גדול. פלא גדול. מספר אותו איש, אמר לו, מספר אותו איש, שזה מה שהיה חסר לו, רגע אחד אמיתי של אמון במישהו שיגיד לו שיכול לחיות בלי זה. פלא גדול. לפעמים זה הנקודה הזאת שחסרה לנו רגע אחד של אמון, שאם נגיד הייתי שומע אותו מאבא שלי או מאמא שלי או ממישהו שהלב שלי היה פתוח אליו, הייתי מאמין לו. והוא לא אמר לי את זה, כי הוא לא ידע שזה החלק שהכי חשוב לי. אז אני אצטרך לקבל את הדיבור הזה מהמציאות. אני אצטרך לשמוע את המציאות הזאת מחדש, לחבר את עצמי בחזרה לאמון בצעדים קטנים, לדעת שצעדים קטנים מביאים לפעולות הכי מדהימות שיש. יש לנו בקשה עמוקה לגלות מהו הצעד הנכון הבא. זה צעד שיש בו שמחה אמיתית. זה צעד שהוא מנקה את כל ההפרעות והרעשים הלבנים מסביב. זה צעד שאומר, אני מפסיק להיות אלים כלפי עצמי. אני מפסיק לחיות את המתח, את הסטרס. ואני מעביר לפאזה אחרת של החיים. Oh.
Thank you.